טוב, אז מה קורה חברים וצופים של מורי? היום אני אביא לבן דוד של מורי את הגיפט שהייתי אמור להביא לו בהגרלה שמורי עשה. אז הנה, זה בן דוד של מורי, אין לו מיקרופון, הוא לא יכול לדבר. זה. אנחנו עם מורי פה, ואני עכשיו הולך להביא לו את הגיפט שהוא רצה. מורי, איזה גיפט הוא רצה? עם השמש למעלה. אוקיי, בוא נראה. רגע, איפה הוא? הוא למטה בחנות? איפה הוא? שימו למורי 2000, תשימו סאב למורי 2015, מאוד יעזור לו, וגם שימו לי. אני מחפש צ'אט. רגע, מורי, אתה איפה זה בדיוק בחנות? אני פשוט לא מבין. הנה. סני סטרול. אוקיי, אני מביא צ'אט, כולם רואים, הנה, תסתכלו. הנה אני מביא לבן דוד של מורי, רגע, איפה הוא? הנה הוא. רגע, אוקיי. הנה. אוקיי, מתנה ירוקה מורי אומר. הנה, זה הוא. תראו, חברים. ו3, 2, 1, שלחתי. הנה הגיפט. הנה, גיפט סנט. רגע, בק. אוקיי, רגע, זה לא נתן לי אפשרות. הנה, כמו שאתם רואים, זה הביא לו. מורי, זה לא נתן לי לשים לו מתנה, לא יודע, זה פשוט זה, שיצא מהפורטנייט וייכנס, וזה יביא לו. כן, שלחתי. צ'אט. רגע, חכה, שיגיד תודה. שיצא מהפורטנייט. יצא מהפורטנייט וייכנס. שירקוד את זה, רק בא לי שצופים יראו. אז שיצא. אני אעלה עוד שורט שירקוד את זה, שתראו. אוקיי, אז צ'אט, הוא ייכנס עכשיו עוד פעם לפורטנייט וירקוד את זה, שתראו שבאמת הבאתי לו את הגיפט, למרות שראיתי בו כבר קודם. רגע מורי, עכשיו אני עושה שישמעו אותך. הלו, מורי. הלו, צ'אט, מורי יצא. בקיצור, הבאתי לבן דוד של מורי את הגיפט. ויאללה, נראה לי ביי. תעקבו אחריי צ'אט. תעקבו אחריי צ'אט. ניוקי 16 כמו השם של הערוץ, ותיכנסו לערוץ הוואטסאפ, ניוקי מגלה סודות, ויאללה ביי.